תגיד משהו אשר. עכשיו אנחנו הולכים לפרגע איך? ברז בן אמו. ברז בן אמו. טייק טו, טייק טו. הוא חשב קט של המטיסן. טייק טו, נו, דבר. הולכים לפרגע בכוונה תחילה. שרון יעמיד את המטוס, אולי את הזין גם, ואני אכנס בו! הלאה, בכיף. בוא קלצ'ניקוב. צלם, אשר, דבר. שלום לך יקירי, שלום ולא להתראות. אמרתי שאשר רוצה להיכנס לך בטיסה, יש לך משהו להגיד? אני מאשר לו. אתה מאשר לו. וזה הקורבן, יפה מאוד. הייתי מטוס על הכיף כיפק, קריבי, פרי סטייל. בנוי כקיט. איך אתם מתכוונים לעשות את זה, שרון? ירחף לי, בניסיון להצליח, אשר יבוא בטיסה ישרה מופקית. להיכנס לך בצורה. ומקווה שיצליח גם. להתראות. אני? כן? גבי! משה! אתם בואו! אחד לידי, אחד לידו, לתת לנו תדרוך! חיסני הקומבט החדשים. גבירותיי ורבותיי, הקורבנות, הלוחמים האמיצים, הטרידי של שרון והצ'יפבק של אשר הולכים אל מותם. שיהיה בהצלחה. אללהו אכבר. אללהו אכבר. קדימה. אני מתחרט! שתוק. אני מצלם כל הזמן. איי! תתרחק טיפה. זהו, שמה, תעמוד באזור. יותר נמוך אבל, תגיד לי איזה גובה הוא. תקפל גלגלים? חכה. תוס יותר לאט, תוס יותר לאט. אני אעשה סיבוב. אוקיי. יש אשר. תגיד לו באיזה מצב. אוי, לא קשה. ממש פשוט להתחלה של הקוטי. להתחלה של הקוטי. הגובה? עוד פעם, שרון, אל תפחד. זה היה טוב! קרוב. במצלמה צילמתם את זה? כן, אשר. אני רואה אותו כמעט פה. תן עוד סיבוב שם. תן עוד רונדלה. איזה ערב הוא עושה, המטוס הזה חבל על הזמן. לא. יאללה אשר, נרד אליי. אל תדאג, תרחף. הוא עכשיו לצילום מעולה. יאללה! אשר זה הזמן. לא להזיז את המצלמה בהתנגשות, כן? לא לפחד. טוב! מה נראה? לא, נמוך, אשר. תגיד לי, אני יכול להיות במחקר אבל תדאג. דיברתי אליו אם שמת לב, לא? לא, אל תסתכל עליו, אני מכוון אותך. אתה ברחת? גבוה. יש, עכשיו! אשר, אתה גם... הוא אמר לי שאני בסדר. עד שאני מצליח לעבוד. אלינו. אבל תעשה אותו קח את יותר הזמן, מהיר. שרון, רוצה עוד סיבוב. לא, אני נכנס מהר. יאללה. תעמוד, שרון. 10 מטר. עוד פה, עלינו קצת. הוא עוד לא התחיל את הכלי. אני אבוא משם. תבוא משם. יאללה.
יאללה, תגיד לי מתי אני בא. יאללה, תיכנס בכותנה, עזוב. תמצוא את הכותנה. מצלם את זה. אשר, לא ליד האנשים, אשר. אל תפחד, אנחנו נרוץ מהר. אתה חייב יותר זנב. אתה יודע, מטוס קצר. אני רואה. כולה, לא מצליח. טוב, הלכת להתחבא? אני רואה את הצל שלו. כן חבר'ה, כמו שאתם רואים, הטיסנים חזרו שלמים. כמעט שלמים, אבל זה אופייני לאשר, הנחיתות המוזרות האלה, אין מה לעשות.